עם ג' הכל איפה? שותה מספיק? שותה מספיק? כל השלוקר מלא? שעת צהריים מוקדמת במחנה אליעד שברמת הגולן. חיילי הגדוד החרדי נצח יהודה שתופסים כאן קו, נכנסים לשיעור התורה הקבוע בבית הכנסת. מה אנחנו למדים מזה? אם אתה מגיע לראש השנה עם נקודת מבט ברורה, מה אני רוצה להיות? איזה לוחם אני רוצה להיות? לוחם עם הפרעות? חפר או מקצוען? אף אחד מהחיילים כאן לא יודע על העבר של הרב הגדודי, סרן משה גבאי. גדלתי עם קריית שמונה, ילד חילוני לכל דבר. בגיל 14 בערך פנו אליי עם איזושהי הצעה נורא מוזרה, להצטרף ללהקת מחול. ומאון לאון, כבר בגיל 16 הופעתי עם להקת בת שבע. התקבלתי לתוכנית שנקראת נולד לרקוד עם צביקה הדר. ומשם הדלתות נפתחו לסטיגלי, מלכות היופי, מחזות זמר. התהילה, ההצלחה, הבמות, החיים של משה, אז מושיקו, אמנם נראו נוצצים מבחוץ, אבל הוא הרגיש שמשהו חסר. כשהייתי בתוך העולם הזה, ליוותה אותי תקוות ילדות נורא גדולה. אני זוכר את עצמי בגיל 16-17, נורא מקווה להתחתן. ובעולם שבו הייתי, בוא נאמר, זה לא בדיוק עובד. ואתה שואל את עצמך, רגע, אני רוצה זוגיות יציבה, נאמנה, בלי זבזופים. וכשהייתי באותו מקום עם השאלה שלי, אם הייתי רואה מישהו שנראה כמוני, הייתי נכנס לתקף חרדה. פחדתי פחד מוות מאנשים שנראים כמוני היום. החיפוש אחר זוגיות הוביל למפגש עם חבר ששינה את חייו. התחלנו לדבר על זוגיות, ופתאום האוזן שלי התחילה להתמוגג. ואז הוא אמר לי, נעים מאוד, אני חוזר בתשובה. ומה שאמרתי לך עכשיו זה על רגל אחת, מה שהיהדות אומרת על זוגיות. אז נתתי לזה צ'אנס. שלום. זה לקח לי תהליך שעברתי אותו עם עצמי בצורה מאוד יסודית. וברוך השם, זכיתי גם בעקבות זאת, אני חושב, לאישה כל כך נפלאה כמו שיכולתי לחלום. ידעתי שהוא היה רקדן ומפורסם, ותמיד כזה הרצתי אותו. אבל כשממש הכרנו, נראה לי ששנינו ידענו שאנחנו פשוט מתאימים. בשנה האחרונה, בגיל 36, כשהוא אב לחמישה ילדים, משה עלה שוב על מדים 15 שנים אחרי ששירת כרקדן מצטיין. כמה זמן לא ראיתם את אבא? פתאום באמצע החיים לעשות כזה טוויסט, זה... אני עד היום כל בוקר שאני קם ולובש את המדים, אני שואל את עצמי שאם זה באמת קרה, זה הגיוני שזה קרה. הוא חוזר הביתה רק בסופי שבוע, ומדי פעם מקבל אפטרים. אבל מבחינתו ומבחינת אשתו אור לאה, ההחלטה לחזור לצהל הייתה דווקא ברורה. כשבאה ההצעה הזאת פתאום עכשיו, תעזוב את הבית, לעזוב את החיים שלך ופתאום ללכת לצבא, אז אשתי הסתכלה עליי ואני כזה התבאשתי לשאול. אז היא אמרה לי, תשמע, זה נשמע מאתגר, אבל זה נשמע שזה מנקז לתוכו את כל מה שאתה. מה אבא עשה לפני שהוא נהיה דוס? מה הוא היה? תראו, כשאני חזרתי בתשובה, לא היה לי בראש איזשהו מהלך שאני צריך לקבור את מי שהייתי ולהוליד מחדש משהו אחר. אני עדיין אותו בן אדם, אני עדיין מושיקו. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תראי, הם לא גדלים לדור של... אינקובטור. גם אם אני אשים אותם בתוך לב ליבה של 100 שערים, הם ידעו מה קורה בחוץ, והם יבינו כמה בלגן יש בחוץ. ואם הם יבינו שאבא שלהם היה שם והבין את זה, וראה את זה, אני חושב שזה יכול לתת להם כוח. גם וגם זה אולי ההגדרה הטובה ביותר למשה, מי שהיה פעם רקדן מצליח והופיע על הבמות הגדולות, והיום רב צבאי. הוא מעדיף להימנע מההגדרות. בתור מי שהיה בטופ של תהילה, ואתה יודעת, לא הייתי יכול ללכת ברחוב, אתה מבין שזה לא נמשך לנצח. באמת שכל מה שאני משתדל לעשות זה פשוט להביא את זה, את כל מה שהייתי. אני מאמין שגם ה-20 וקצת שנה שהייתי שם, אז יש להם הרבה מה לתת לכל מי שאני פוגש עליו.